ארבעת המ"מים, או איך לעבור את פורים בשלום. היום נדבר על ארבעת המ"מים. אין הכוונה לאיזו יחידה צבאית או אגף ממשלתי. ארבעת המ"מים הם ראשי התיבות של 4 המצוות המיוחדות לפורים. נקדים ונאמר שבמצוות רבות התלויות בזמן מסוים הקלו על אנשים ופטרו אותן מלקיימן. כלל זה נקרא בלשון חכמים מצוות עשה שהזמן גרמן. מהן בדרך כלל נשים פטורות. אבל בגלל שבפורים ניצלנו בזכות אישה, אסתר, וגזירת השמד הייתה על כלל ישראל, גברים ונשים כאחד, נשים הן שותפות מלאות במצוות הפורים. המ"ם הראשון הוא מקרא מגילה. מגילת אסתר כתובה על קלף, וקוראים בה כדי לפרסם את הנס שאירע לעם ישראל ולהודות להשם על הרווח וההצלה שהייתה ליהודים. את המגילה קוראים פעמיים, בערב פורים וביום הפורים. רצוי לקרוא את המגילה בציבור. המצווה השנייה היא מתנות לאביונים, כלומר לעניים. ביום הפורים צריך לתת צדקה לפחות לשני עניים, כפי שכתוב במגילה, ומתנות לאביונים, כלומר צדקה לפחות לשני עניים. בדרך כלל מחשבים את שווי הצדקה שצריך לתת לכזה שאפשר לקנות בו ארוחה בסיסית, כמו פלאפל וכדומה. צדקה זו אמורה לאפשר לעניים ליהנות מסעודת פורים. בשונה מימי חול רגילים, בפורים צריך לתת צדקה לכל מי שפושט את ידו, כלומר כל מי שמבקש ממך, אז כדאי לכם ללכת עם כסף קטן בארנק. המצווה השלישית היא משלוח מנות. כדי לקיים את המצווה כראוי, צריך לתת לפחות משלוח אחד הכולל 2 מנות, כפי שכתוב במגילה, ומשלוח מנות איש לרעהו, כלומר לפחות 2 מנות לאיש אחד. עושים זאת כדי להרבות באהבה בין בני ישראל, וכדי לסייע לעניים שמתביישים לבקש כסף. משלוח מנות זה אמור לשמש אותנו בסעודת פורים. לכן בהנחה שאתם לא אוכלים בונבוניירות, במבה וסוכריות לסעודת פורים, אי אפשר לקיים את המצווה אלא במאכלים מבושלים או אפויים שישמשו לסעודת הפורים. הרמב"ם מלמד אותנו שעדיף להרבות במתנות לאביונים מאשר במשלוח מנות, ואלו דבריו: מוטב לאדם להרבות במתנות לאביונים מלהרבות בסעודתו או בשלוח לרעיו, שאין שום שמחה גדולה ומפוארה אלא לשמח לב עניים ויתומים ואלמנות וגרים. המצווה האחרונה היא משתה, או במילים אחרות, סעודת פורים. את הסעודה מקיימים ביום הפורים. בסעודה זו יש מצווה מיוחדת לאכול דברים משמחים. אם אתה גבר זה בדרך כלל בשר, ולשתות יין שמשמח את הלב. כשמסיימים את הסעודה, מוסיפים בברכת המזון תוספת מיוחדת שנקראת על הניסים. מצוות אלו נעשות בכל העולם ביום י"ד באדר, ואילו בירושלים ובערים אחרות בארץ המוקפות בחומה מימות יהושע חוגגים את פורים בתאריך ט"ו באדר, ביום בו חגגו את פורים בשושן הבירה. ועכשיו תורכם, האם אפשר לקיים את מצוות מקרא מגילה עם מגילה שחסרות בה מספר מילים? ועוד, באיזה תאריך חוגגים את פורים ביפו, חברון ובטבריה? פורים שמח!